שלום לשתי מעצבות של חברת מד, דורית טפרוביץ' ומרינה סננס, ואנחנו המון נתקלות בעניין הזה שיש לנו מלא בגדים לאירועים, לחתונות, למסיבות, ואז מגיע היום-יום, ואין לנו מה ללבוש. אז דורית ומרינה, היי, מה שלומכן? מה שלומך? מצוין, תודה. טוב, אנחנו היום מדברות על קז'ואל. אז ספרו לי מה חדש בעולם הקז'ואל, מה הטרנדים, מה הבאתם לנו היום? אז ככה, קז'ואל, במובן של המילה זה יומיומי. נכון. זה כמובן שפעם היה הטרנד של קז'ואל הוא טרנינג. כן. זה נגמר. ג'ינס או טרנינג? יפה. אז זה כבר לא. עכשיו יש בדים נשפכים, יותר מתוחכמים, נכון. הולכים לסגנון הרבה יותר. איזה סוגים של בדים? בואי נתחיל אז אני לראות. אראה לך, אז בבקשה. אז קודם כל יש לנו גלביות. זה פשוט מקסים, שזה הצבעוניות נוחות. הזאת והבד הזה. בדיוק, זה מדהים. נוחות. נכון, וזה נזרק עלייך כזה. נשפך. מאוד אנחנו קל. יכולים להפוך את זה בעצם לערב על ידי שינוי של נעל, הוספת אקססוריס נכונים. נכון. כמו למשל השמלה הארוכה הזאת. אוי, זה מסוג הבגדים שאת רוצה פשוט לא... כאילו, להוריד. לא להוריד בחיים. בדיוק. ללכת לישון עם זה, לקום עם זה, אז באמת, איך אפשר לשדרג את זה לבגד ערב מבגד יום? שרשרת, נכון, השרשרת ישר... בוקר עם נעלי בוקר התעמלות, זה סניקרס. מכל סוג, כן, ובערב עוברים לערב. מהמם. עקב. נכון, עקבים, פלטפורמות, שזה גם נוח. זאת אומרת, גם העניין של הבדים והנוחות היום מאוד חשוב, נכון? הבדים, בגלל הבדים שהם קז'ואל, הם חייבים להיות בדים מהאיכות הכי מעולה. כן. כותנה 100%, משי ויסקוזה, יפה. עם לייקרות כדי לתת נוחות זאת אומרת, גם שזה יומיומי, לאישה. עדיין יש דגש על האיכות של הבדים. בהחלט, בהחלט. וכמובן גם הגזרות, יש פה באמת דברים מהממים. היום כבר זה נחשב בייסיק, אבל זה באמת, גם מה שאתן לובשות זה מקסים, וגם בעניין של הצבעוניות יש... נכון. נכון. יש אז צבעוניות, מה אבל באמת? עדיין, אנחנו עוסקים בשין היום, אז יש לנו כן. שחור. נכון. הקיץ הוא גם חזק מאוד בשחור, שגם מאוד קל להפוך אותו בניגוד למה מבוקר שחושבים. לערב. כן. בדיוק, אז ככה, באמת, יש לך טישרט, כן. שהופכת להיות בבוקר, היא באמת טישרט למשרד, נכון. ואז יש לך בעצם תכשיט, נעל שמשנה- נכונה, משנה את כל הלוק לגמרי. וגלביה שחורה שאצל סנדרה, כן, זאת, שבעצם היא יכולה להיות מראה יותר מחויית לאישה למשרד, כן. בבוקר, ובערב, שוב, על ידי נעל זה יותר, בדיוק, זה לחלוטין. הופך לערב לגמרי. נכון, זה סוד המשחק. מה זה השורט החמוד הזה כאן? וגם אנחנו בקז'ואל, אז באמת עם חולצת בייסיק הופך להיות. וואו, איזה צבעוניות מהממת. ממש וואו. באמת. ואני רואה באמת הרבה שמשלבים את הבדי משי, יחד עם בדים שהם באמת נכון. טריקו וכותנות, ואז זה בעצם משדרג את הבייסיק. בדיוק, אז זה עכשיו בדיוק. אז אנחנו בעניין של צבע המתוחכם. ומיקס אנד מאץ' וגם שחור בקיץ, כמו שאנחנו רואות עלייך, מרינה. לגמרי. תמיד. שזה שזה גם נורא קל להפוך את השחור מבוקר לערב, נכון, בדיוק. נכון. בדיוק, אז גם מה זה אנחנו התחרה היפה בקז'ואל. הזו? כן. באמת מראה מאוד ספורטיבי, אבל עדיין מאוד מתוחכם, מאוד משודרג. נכון. זה עולה כאילו רמה. הטישרט והמכנסי בדיוק. טריקו, או איך שתקראי לזה, הממש משודרג. בדיוק. הבד, הגזרה, הכל בדיוק. בניואנסים הקטנים. לגמרי. זוכרים? טוב, זה פשוט באמת מהמם, אתן כל כך תודה, מוכשרות. תודה, תודה רבה. ואני תודה. ממש מודה לכן שבאתן. תודה, רבה. תודה, סנדרה, תודה, תודה. מרינה, תודה, תודה. דורית.